אוקיי, סוף סוף סיימנו את הדבר הזה עם הצ'סטים. זה נראה די בסדר, אולי אחרי זה אני אגרום לזה לראות קצת יותר טוב, בינתיים אין לי כל כך בעיה עם זה. אני יודע שזה לא יצא הכי טוב בעולם, אבל בינתיים כן, צריך סבבה. שיש שיפור, זה לא יצא משהו תאמת. מה? כן, זה לא יצא משהו, צריך בר לשפר. שתוק, אתה אפילו לא ראית את זה. אני לא ראיתי, אבל תשמע, לדעתי עומרי, כאילו, what the fuck. טעון שיפור תמיד, תשמע. כי אתה יודע למה, אומרים, יש את המשפט הזה שאמרו, אוקיי, אתה שומע? מה בר? מי לאדוני אני לי, אתה מבין? זה כאילו, בגלל זה, זה אומר שכל טוב, דבר... בר סתם עכשיו מתחיל לשפוך דברים לא קשורים. לא, פשוט... תשמע, אני פה מרצף את הבטץ. כל דבר בחיים טעון שיפור, אתה לא... נכון, נכון. תגידו, מה ה-X וה-Z של הבית, חבר'ה? טוב, העברתי הכל. אני הולך להרוס את התיבות. אוקיי, אני אבנה עוד תיבות ואשים אותם שם. רגע, יש. קל לקיים קריפרים ליד הבית. שקרן. חכה, לא עשיתי, לא עדיין ליפדתי את הכל, ליפדתי את הרוב. מה ה-Z וה-X של שמגיעים הבית? קריפרים, אתה רציני? מה אתה מתבחן? מה ה-Z וה-X של הבית? אני לא אגיע ככה בחיים, תגידו לי. שמישהו יכתוב לו. רשום את זה נראה לי כבר. יכול לרשום לי? הנה, רשום, הנה, גיא רשם. תרצתי רשום. אני לא הייתי פה, אני יצאתי מהשרת כמה פעמים אוקיי. כי יהיה לי באגים. לרשום לו? מה זה אז לרשום לו? כן, תרשום, מה זה אתה שואל אותם? תרשום לו? כן, תרשום לו. סתם לא לרשום. יאללה עומרי, עכשיו צריך לבנות בית לפרות. חמו, יש לנו סטאק של פמקין, אתה יודע את זה? וואלה. כן. תביא מלא ביצים, אבל שוגר קיינס אין לנו עוד מספיק. הוא לא קיינס, מה הבעיה? כאילו, מהשוגר קיינס אנחנו צריכים להכין ספריות. עומרי, אתה זוכר כמה ספריות צריך? 30. 30 ספריות? כן. כמה דף אתה יכול לנו עוד 12. תקשיבו, אני בינתיים בונה פה צ'סטים. יש כבר 7 צ'סטים בתיבה. אתה יודע למי יש צ'סט? יש 7? כן. או שלא אמרת לי איזה תיבה. אחת מהן, נראה לי זאתי שפה. כן, הנה היא. תקשיבו, וואו, לחווה וואו. תקבו, אני אדאג בה, מה, בסדר? הסתכלת על האיש שלמעלה? כן. איזה יופי. טוב, אחרי זה אני אסדר פה הכל. אתה מסדר. רק אתה. לבד. קריפר, איפה זה? לא, אתה גם תעזור לי, תומר, אל תדאג. איפה כל לא, הצ'סטים? באיזה תיבה. וואלה. הנה, אוקיי. לא סגור על איזה, אבל באיזה תיבה. טוב, כבר די עשיתי הכל, אבל בסדר. נשאר עוד 8. אוקיי. שש עכשיו ביצים. צריך להחליף פה את זה למדרגות. תומר, כדי תביא את שאפשר כל הביצים, להיכנס. אני רוצה לשבור הכל ביחד. את זה, זרוק לי הכל באמא שלך, נו. את זה, את זה, לא. את זה, את זה, אני הולך להכין פמפקין פאי. כן, תכין את פמקין פאי. את זה. יש פה מלא אוכל, מי שרוצה. אוקיי, פה לשים מדרגות. הנה, שוב זה נהיה הבאג הזה. היא נשברה לתוך הבית. תומר, אתה ראית איפה אני עמדתי? אתה ראית? לא, לא יצא טוב. היא נשברה לתוך הבית. זה באג, עליתי על זה. מי תומר. נשבר? מה כל אתה... אנחנו אה, גאים בך פה. שמה, שאתה זורק ביצה על הזכוכית ואז זה עובר את הזכוכית? כן. וכל פעם, די, נמאס. אני שובר על החלון, הן נכנסות לתוך אז אל הבית. תשבור על החלון. אבל הכי כיף שהן נכנסות לבית. אז אל תשבור על החלון. אז אל תתלונן. בוא'נה, יש לנו מלא פרות. יאללה, תקשיבו, יש לנו לבנות עוד בית תרנגולים, לבנות להם אשכרה בית אוי והכל. שיט. כן, בונים להם בית. לא הבנת את זה עוד? כי הן בורחות מלמעלה. בגלל שעוד מעט יהיה יותר מדי, ואז הם יתחילו פשוט לעלות ללמעלה, בגלל ש... עכשיו קורה, אתה יודע. עכשיו אתם רואים שזה נראה נורמלי, אבל זה מדרגות ואז אפשר לפתוח את זה. תכלס, מה שהיה הכי כיף זה השמירה של פעם שעשינו. יופי, יאללה. עומרי, עם אחי, מה נשים? ספר שאתה יכול לכתוב בו. זה ספר שאני יכול לכתוב. אוקיי, אז החלפתי פה את כל השטויות האלה, אפשר לפתוח את כל התיבות, פה, איך אני מכין ספר שלך? מה, כאילו נוטבוק? פה, כן, ספר כמו- כזה שאתה יכול לכתוב בו. איך אני מכין את זה? אינקסק, אוקיי, אז די סיימנו פה את חדר צ'סטים, אולי אני אעשה עוד כמה מה, דברים, אחי? אבל לא תמיד. אינקסק. מה זה אינקסק? של התמנון. נו. ספר רגיל.
ונוצה. אחרי זה אני הכי אסדר את נצטרך. כל השטויות שם. צריך לעשות פה איזשהו גג, וגם בבית ההוא, אבל לא כרגע. אוקיי, אני הולך לאיזשהו מדבר להביא סנד. יש לנו סנד? אחרי זה אני אביא סנד, אתה תעשה בית לפרות. אוקיי, אני אעשה בית לפחות. וגם התרנגולים זה חשוב. וואי, במקום התרנגולים, הם כמו יוצאים החוצה. בוא נראה, ממה אני אעשה את הבית לפרות? סטון. אצלי מעץ. איזה סטון? סטון, קובלסטון. לא, קובלסטון זה לא כזה יפה. לא משנה, העיקר שתביא. רגע, אבל איך, אתה יודע איך נעביר אותם, כן? תעלה. לא, מה תעלה? מתחת לאדמה כאילו? כן. למה? מתישהו יעלו. הם לא יעלו בחיים, אחי. לא, יעלו, למה בטח. צריך תעלה? פשוט מביאים אותה, מה הבעיה? לא, לא, אחי, הם יברחו, אתה יודע איך נביא אותם? השיטה הכי טובה. נו. לבנות מפה גדרות ככה, גדר, שביל גדר לאן שאנחנו רוצים שהם יגיעו. להכין את המבנה, לעשות פתח של 2x2, שמישהו יבוא עם חיטה, יעביר את כולם, נהרוס את הגדרות, נסגור. זה אותו חרא, אחי, זה הצלת אותו דבר, רק אבל בלי הם לא קצת. יעלו בחיים למעלה, הם בטח סבבות. שכן, למה הם לא? טיפשות, פרות במיינקראפט טיפשות, הם לא מבינות. אני משגע את הכלב. אחי, בוא נראה אם הבאג הזה יעבוד שוב. תקשיב, צריך לעמוד בזווית, באלכסון, ואז לשבור בדיוק לאמצע, ואז היא משתגר פשוט לתוך הבית, עדיתי על הבאג הזה. איזה. בוא נראה, תעשה. אין, זה לפעמים מצליח, תסתכל, כל הזמן הן נכנסות לתוך הבית. זה קצת בעייתי כבר. וואי, עומרי, רוצה נעשה משהו מגניב? מה? עומרי, נכון אתה רואה, בוא רגע, בוא. מה? נכון יש פה את הזכוכית? כן. נשבור את זה, ואז הם ייכנסו לבית. לא, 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 לא. הם יסתובבו בבית, זה יהיה כיף, נו. לא עכשיו. למה שלא יסתובבו בבית? אוקיי, מה נעשה עכשיו? אוקיי, אז כן. בית מאיזה בלוקים לפרות. בונים את זה? בית לפרות. בית בוא, לפחות. תכין מלא גדרות, כדי שנוכל בכלל להעביר אותם, זה דבר. קודם כל, נבנה את זה נראה לי מסטון בריקס ועוד משהו. ש... אולי נבנה את זה... איפה אתה רוצה למקם את זה בערך? אוקיי, אני עכשיו אבנה את הבית של הזה. של הפרות. עומרי, כמה סנד אתה בערך צריך? תביא כמה סטאקים, אני יודע מה. אז הבאתי, בינתיים אני 3 סטאקים. בואו נראה כמה יש יש. משהו אחד שאני צריך. תביא איזה... כי אני צריך סנדסטון, אתה מבין? תביא איזה 5 סטאקים. רגע, אתה איפה שאתה מנונים? תביא לי גם. אני צריך להכניס לי מחברת. טוב, הבאתי כמעט 4 סטאקים. נכין עוד שובל ונעבור. טוב, אני בינתיים בונה פה את הבית של הפרות. אני חייב פלינט, זה מה שאני חייב. למה אתה צריך פלינט? חצים. יש בתיבות. אני עזובתי זה, אני אוהב רק חץ בקשת. תראה, אתה גם מביא הרוסן וזה מחברת. זה וול. איי. אוקיי, תראו, בואו שנייה. רגע, אני הולך להביא עוד סנד. אני מארגן את הצ'סטים בינתיים, נעשים דבר כאן לא מאורגן בשיט. טוב, רוב הרדסטונים ארגנתי אותם בחבילה אחת. אני ארגן עם בין של פיקקסים וכאלה. אתם רוצים להכין מלא פיקקסים שברגע שאנחנו באים פשוט הכל מוכן? כן. זה... טוב. גיא, הם כל הזמן יוצאות לך. כאילו, 1, 2, משהו כזה. אתה יודע למה? אתה יודע, הם בגלל יותר מדי, מה אתה חושב בדיוק. שעומרי עושה עכשיו? אבל הוא עושה את זה עושה לפרות, לא לי. בסדר, נו, שיברחו קצת, לא אכפת. כן, זה בעיה, זה בעיה. כן, אנחנו חייבים גם דחוף. כאילו... יו, הם יוצאות. בסדר, הוא מכין בית לפרות. לא, קודם לתרנגולות, יש יותר מדי. ולתרנגול... לכולם ביחד הוא מכין. זה חמולה בר. חמולה, אתה יודע בוא טוב אם הוא עושה חמולה. לא, אבל צריך שזה יהיה גדול יותר, עומרי. אל תדאג, בר. הוא בטח יעשה כמה קומות. סמוך על עומרי. זה המוטו שלי בחיים.
עזוב, נראה לי נעשה את זה רק מזה. זומבי וילג'ר, מה אתם אומרים? שמור אותו. יאללה. הוא ייעלם במלא אחרי כמה דקות, מה לא משנה. יאללה. בוא נכין ממנו וילג'ר. יש לנו גולד. יש לנו גולד. מה, נותנים גול. לו את אומייגאד. איפה? רק אל תגיד לי בחווה. לא, לא! יש לנו ואלי מתחת אני לבית. עומד ידעתם לרצוח את זה? אותך. אתה רואה, אתה מבין? אתה רק מתקרב לחווה שלי, זה מדהים, מדהים פשוט. גיא, אני נודר לך בספר תורה שזה לא היה בכוונה. אני נשבע לך, אני פשוט עמדתי, הוא התפוצץ עליי מאחורה. אני נשבע לך. תפתח את כל התרנגולות שבחוץ, תרצח אותם, נו מהר. באמת. טוב, אני הולך להמשיך את עומרי, הבית של הפה. רוצה שנכין חווה של... כאילו את החווה של הכבשים, נכין להם בית בעצמי, אני אכין אותם? כבשים? אתה יכול, כן. כאילו אני לא רוצה לדפק כמו שלך, אבל אני אעשה מה שאני יכול, בסדר? סבבה. איפה שץ? אני בונה עכשיו עוד סטון בריקס לבית שחיטה של הפרות. טוב, עומרי, נראה לי שהבאתי טיפה יותר מדי סנד. יש פה קריפר. כמה הבאת? נזרום עם זה. כמה הבאת, תומר? חכה, תן לי לסיים את השובל. בגדול אני מסיים 2 שובלים של איירון. אוי ואבוי. רגע, קריפר, פאקינג פר. אז למה לא אמרת לי להיזהר? למה אתה פשוט צועק הוא אמר. קריפר? אוקיי, משתמשי גם בלוקים של איזה משהו מהר. בסדר, יש רתמתי. בטבע מלא. גיא, אתה צריך להגיד לי, עומרי, יש מאחוריך קריפר, לא קריפר, אני לא יודע איפה אתה מדבר. אחי. זהו, יאללה. גם נצטרך לבית היקר שלך? לא ממש, לא ממש. אני מת הצ'יקן האוס. איפה הוא יורד הצ'יקן? אני מחפש דרת בתיבות, יש לנו? כן, בטח, חייב להיות. אני רוצה לסתום את זה. אתם רוצים שנתחיל כאן לשרוף את העלים פה? כי אנחנו צריכים... לא אתם יודעים, לשרוף יותר שטח. שום דבר. אבל איך תגדיל את זה עכשיו? אני לא מבין עכשיו להוריד אחד. לא, עומרי, תאמין לי שאם הוא שורף דברים זה בטוח. לא. אתם בודקים שם כל 3 שניות, מה נתת פשיות ביצים חדשות? תעבור כל 10 דקות. אני כל הזמן עובר ופתאום בום, 13 ביצים. אז טוב, אחי, זה לא כמו פרשת חרבוטה. הם זה כלום. מפליצים. עומרי, זה- אפשר גם לעשות להם 3 שנים שם, עזבו את זה פשוט. לא צריכים לעשות שם כלום, זה מתרבה לבד. צריך גם לעשות בית חווה כזה. אבל עם... בלי גג. קריפר, תעזרו לי. איפה אתה? בחווה. קריפר, תעזרו לי, עומרי הולך משם. תעזרו לי, קריפר. אוקיי, תברח לאט לאט. אני בורח, אבל הוא לא מפסיק, אני מרביץ לו והוא הנה, הוא עוקב בא אחריי. אחריי, בסדר. אל תדאגו, זוז. למה אתה בא? אל תבוא. שיט. אתה הולך אשכרה בתוך החווה, ואתה פאקינג... איך משם, אוקיי, הוא לא יפוצץ, לך. שמע רביש, תזהר. זה רלק סדר, עכשיו הוא בא אליך. הוא לא עושה נזק במים, מה אתה חמור? אוקיי, אז התקדמתי פה עם הזה, עם הבית שחיטה. פה נראה לי יהיה הקטע עם האש, ואז לא יודע מה, איך שזה יבוא אלינו, הבשר השרוף. ופה בפנים יהיה איפה שהפרות יהיו נראה לי. לא יודע ממש עדיין איך זה ילך בדיוק, אני יודע שיש שם רדסטון ואולי פיסטונים, מים, עניינים. צ'סטים, כמו שראיתם כבר, התקדמו. יש פה הכל צ'סטים. צריכים עוד לסדר פה את כל הדברים, אבל בינתיים זה בסדר. נעשה עוד 2 מבנים, אחד לצ'יקנס, אחד לשיפס אחרי זה. חוץ מזה אני הולך לעשות שבילים בהמשך. קיצר, יש לנו עוד הרבה עבודה.